שלום וברכה, צופים יקרים. נאמר בתורה, ורפו ירפא. שואלים חזל, למה נאמר ורפו ירפא? מה זה הכפל לשון הזה? אומרים חזל, מכאן שניתנה רשות לרופאים לרפות. הקדוש ברוך הוא נתן שליחות ואופציה לבני אדם לעזור לאחיהם, לרפות אותם מכל מיני מחלות, רחמנא ליצלן. לכאורה, יש סתירה בעניין. יש גמרא שאומרת, הטוב שברופאים לגיהנום. רגע, אם אתה אומר לי שיש רשות לרופאים לרפאות, אז למה? למה התורה אומרת לי, מקום אחר בחזל, שטוב שברופאים לגיהנום? הרי הוא שליח של הקדוש ברוך הוא. אלא יש הבדל בין רופא לרופא. רופא שהוא מרגיש שהוא שליח של הקדוש ברוך הוא, וממילא הקדוש ברוך הוא נותן לו את האופציה של ורפאו ירפא. אבל רופא שהוא מרגיש שאני ואפסי עוד, אני, יש לי ידע ברפואה, אני לא צריך עזרה מהקדוש ברוך הוא, אני יודע טוב מאוד לטפל בכל אחד ואחד. ממילא הוא טוב שברופאים לגיהנום. ב-18 ידוע שיש לנו 18 ברכות, פלוס ברכה נוספת של המינים ולמנשינים שתיקן אותה שמואל הקטן. אבל עדיין אנחנו קוראים את זה 18 ברכות. רופא שבטוח בכוח הרפואי שבו, כי הוא למד, כי הוא יודע, כי הוא צבר ניסיון, ממילא בברכת רפאנו הוא פחות מכוון. הוא פחות מכוון בברכה. ממילא הוא מכוון בכמה ברכות? במקום ב-18 ברכות, הוא מכוון ב-17 ברכות. כמה זה 17 בגימטריה? טוב. זה הטוב שברופאים לגיהנום. למה? כי את הברכה של רפאנו הוא מרגיש שאני לא צריך לכוון בזה. הכל בסדר, אני יודע, סמוך עליי. לכן, כשאנחנו נמצאים במיוחד בתקופה כזאת, אל לנו לזלזל ברופאים. כי הרופאים הם נשלחו על ידי הבורא יתברך, ויש רופאים שהם שליחים נאמנים. ורופא צריך לעשות את המוטל עליו, להבין שהוא שליח של הקדוש ברוך הוא. ואם גדולי ישראל אמרו מה שאמרו, לסמוך על הרפואה בנושא כזה ואחר, במיוחד בתקופה שלנו, בוודאי שחלילה לנו פתאום להיות חכמים גדולים, ופתאום להביע דעה. אם גדולי ישראל אמרו, אם אמרו לך על ימין שהוא שמאל ושמאל שהוא ימין, אל תערר אחריהם. כל שכן בדבר כזה. וגם אם אדם הולך בעיניים עצומות, לכאורה יש לו הסברים ויש לו מדעים שחלילה אסור ואסור וכל מיני דברים כאלה ואחרים. אבל כיוון שגדולי ישראל אמרו, אפילו שיאמר לך על ימין שהוא שמאל, שמאל שהוא ימין, תאמין. ועל ידי זה שאדם עושה את זה בשביל שהוא מאמין באמונת חכמים, זה לא יזיק לו. בוודאי שלא יזיק לו, אלא יועיל לו. יהי רצון שהקדוש ברוך הוא ישלח לנו רופאים טובים, ישלח לנו באמת אנשים שהם שליחים שלו, שההבדל בין שליח של הקדוש ברוך הוא לרופא שהוא מרגיש שאני ואפסי עוד, שרפואה על ידי הקדוש ברוך הוא היא רפואה תמידית, וגם היא בקלות, ורפואה בצר ודם, זה יכול להיות שזה משהו זמני, זה עכשיו זה, הוא מרגיש יותר טוב, וחלילה בעתיד זה יחזור, זה משהו שהוא כואב יותר, זה משהו שהוא פחות טוב, לכן אנחנו מברכים רפאנו השם ונרפא מתפעלים הקדוש ברוך הוא, שהרפואה תהיה על ידך, שאם הרפואה היא על ידך היא בלי כאבים, בלי מחובים, ונרפא, לעד ולמי עולמים. יהי רצון שהקדוש ברוך הוא ישלחנו את שליחיו הנאמנים, ולא נצטרך לבשר ודם. נזכה לרפואה שלמה מידו הפתוחה והרחבה. אמן, כן יהי רצון, רפואה שלמה לכולם.